איך לעשות את זה? מהפכה בעם. הסגולה הלאומית, הסגולה האלוקית, היא גנוזה בעם. אבל איך מביאים את זה לידי ביטוי? אז האסטרטגיה האלוקית מתחלקת לכמה חלקים. קודם כל, מדבר. ריבונו של עולם החליט שזה חייב להיות במדבר. מדבר זה מקום קשה. מאוד קשה. זה לא מקום לבני אדם. המדבר הגדול ונורא. נורא. נחש, עקרב, צמאון, אין מים. ויענך, וירעיבך, ויאכילך את המן. מדבר זה לא טיול בנגב, באוטובוס ממוזג. מדבר. זה מקום שבקושי אפשר לשרוד. יש אנשים שגרים במדבר, אבל הם אנשים שרגילים לזה מילדות, ללכת מעט ציוד, לסחוב אותו, לשתות מעט, לחפש מים במדבר. גם במדבר יש מעיינות. אבל הם מועטים. מים רדודים וכן הלאה. זה מקום מאוד קשה. אבל ריבונו של עולם רצה. וזה בגלל שתי סיבות. א', בגלל שהקשיים מעצבים את האישיות. אומר הרמב״ם מורה נבוכים. האדם שחי לו בחיים נוחים, הוא נעשה מפונק. וישמן ישורון ויבעת. שמנת, עבית, כסית. בספר אורות, השלווה הגשמית שתבוא לעם ישראל, היא תגרום אובדן האידיאלים. ויבואו ימים אשר אין בהם חפץ. האדרת אמר לרב קוק, אני מפחד משמנת אבית כסית. מה שחז"ל אומרים, אלה שלוש דורות לפני ביאת המשיח. זה לא חייב להיות. זה גם חייב לא להיות כך. כי הרי ארץ ישראל, ארץ זבת חלב ודבש, נחלים יוצאים בבקעה ובהר, ארץ חיטה ושעורה וגפן ותאנה ורימון. הארץ הכי טובה על פני כדור הארץ, אומר ספר הכוזרי. בגלל האקלימים
הממוזגים. לא קר מדי, לא חם מדי. גן עדן. אז זה מסוכן. לא. עצם העובדה שהשם מביא אותנו לארץ כזאת, סימן שהוא סומך עלינו. שאנחנו יכולים לחיות בלוקסוס ולא להתקלקל. ולא יקרה בנו שמנת אביתה כסית. אבל זה לא מיד. זה לא קל. זה פיתוי. השאגת הרבה פעמים גדולי ישראל גזרו על עצמם גלות. הולך ממקום למקום. עם תיק קטן, בתנאים קשים, כדי לזכך את הנפש. קראו לזה גלות, הכל היה בגלות, אבל ככה קראו לזה. שינוי מקום, ארבע דברים משנים מזלם של האדם, אחד מהם שינוי מקום. אומר הרמב״ם, למה? במקום שלי, כולם אוהבים אותי, מכבדים אותי, טוב לי. אני בא למקום חדש, לא מכירים, אני מזולזל. זה מזכר. אז הקדוש ברוך הוא סידר, מדבר, מקום קשה, אומר הרמב״ם. כדי לזכך אותנו. אמנם גם במצרים היה קשה. אבל כנראה במדבר אולי יותר קשה. זכרנו את הדגה. אגב, גם במדבר אפשר לדוג דגים. בזרמים תת-קרקעיים. יש עם דגים. כמובן, צריך להיות מומחה בשביל זה. אני לא יודע. זה דבר ראשון. המדבר הוא מקום קשה. הרמב"ן. למה שבט לוי הוא 22,000? וכל השבטים בממוצע 50,000, נכון? 60 ריבו, חלקי 12, 50. אומר הרמב"ן, כי שבט לוי לא סבל במצרים. כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפה. לא יענו אותו, פחות יענו שבט לוי, כי הם היו במצרים, אנשים, אנשי דת, זכו למעמד. כן, כאשר ינתו, כן ירבה. למי יש יותר ילדים? לעשירים או לעניים? לעניים. זה לא הגיוני, אבל ככה זה. ישיר ומפונק. השאגת אריה החליט לצאת לגלות. היה הולך ממקום למקום. עם תיק קטן. עומד בתור עם העניים. לקבל אוכל. הגיע לברלין. בא אל ביתו של הרב. שכחתי שמו. רבי פנחס מברלין. ארמון עומד בתור עם העניים. טוב, הנה האוכל, לא. האוכל שלי. הנה הגריסים שלי, הסיר הקטן שלי, תבשלו לי. כי השאגת אריה החמיר בחוץ לארץ על חדש. שיש חדש בחוץ לארץ.
יש תבואות חורף. טוב, נבשל לך. לא, לא, הרבנית. תגיד, אתה חצוף? הרבנית? היא תבשל? הרבנית. היא נסיכה, חיה בארמון. אז אני לא אוכל. הלכו לרבנית, יש אחד חצי מטורף, הוא רוצה ש... אמר הרב לרבנית, תבשלי. אמר הרב, תכניסו לי את המטורף הזה. מה המטורף? אומר לו הרב, אתה יודע קריאת שמה? כן, תגיד, שמע ישראל שם מיוחד. טוב, פחות יודע קריאת שמה. יודע פסוקים? כן, בראשית ברא אלוקים, את השמיים ואת הארץ. גם משניות, גם משניות. גם גמרות, גם גמרות. שואל אותו על הגמרא, והשגת אריה מתחיל להתווכח עם הרב, וכל מה שהרב אומר, מכסח אותו, גומר אותו, שולל וזה עושה, מרסק אותו לחתיכות. התלמידים של הרב עומדים שם, מבוישים. זה הגאון, זה הרב שלהם, הוא מבטל את הכל. פתאום תפסו שמה שהוא אומר, זה כתוב בספר שגת אריה. הרב לא קרא את הספר שגת אריה. תלמידים כן. הרב, זה בספר שגת אריה. אומר הרב, אני רואה שאתה יודע לקרוא ספרים, ומה שאתה אומר זה לקוח מספר שגת אריה. אמר שגת אריה, כן, לי מותר לקחת משם. אז הרב הבין שהוא מול השגת אריה. אמר לשגת אריה, הזמין אותי להיות רב בעיר מצ. מי אני? לך. ענב הרב. אז הרב הלך, השגת אריה הלך להיות במצ. והוא אומר השגת אריה, הרב הזה, גר בארמון, חדרים וחדרים וקומות ומשרתים וחדרים. איך יכול להיות שהוא גר בארמון והוא בכל זאת תלמיד חכם וצדיק? הרי זה הורס את הבן אדם. והוא כן, אדם. קושיה, פליאה. טוב. הרב של ברלין זה משהו אחר, ואנחנו זה משהו אחר. לכן, תנאים קשים. ב', אומר המהר"ל, המדבר, הוא מסולק, הוא נבדל. הוא נבדל מן היישוב, הוא נבדל מן החומרי. המדבר. זה לא מקום. זה לא מקום שאנשים חיים. כי התורה היא מעל המקום. היא מעל הזמן. היא מעל המציאות. היא לפני העולם ואחרי העולם. היא לא רק של ארץ ישראל. היא של המדבר. שזה מקום אקסטרה טריטוריאלי. אקסטרה יישובי. זה מקום לא מעולמנו. אמנם זה על פני כדור הארץ, אבל זה לא כדור הארץ. לדעת שהתורה היא מעל העולם. וגם האדם, עם ישראל מעל העולם. ולכן, דרך, כדי ללמדנו, עדיין אנחנו חיים בעולם, אוהבים את העולם, הולכים לצבא בעולם, וכן הלאה. אבל לא להיות יותר מדי אזרח של העולם. גם של העולם וגם מעל העולם. חצי חצי. גר ותושב אנוכי עמכם. אני גר. אני לא שייך, ואני תושב. חינוך גדול של שנים.
יש יישובים במדבר. הרב אגר דיבר, ליל יום עצמאות, מדבר. אחד סיפר לי, הלך ליישוב במדבר, לא רחוק מאילת. אמרו לו, איך אתם מצליחים במדבר לגדל זה וזה וזה וזה? אמרו לו, החילונים, המדבר הוא ענב. נכון, הוא ענב, הוא מסתפק במועט. הוא לא עושה עניינים, הוא לא אומר, אם אתם לא תיתנו לי זה וזה וזה, אני לא אתן את זה. הוא ענב, המדבר. אנשים גרים במדבר, נעשים ענבים. טוב, היום, גם היישובים במדבר, זה גן עדן. אבל פה, ממש במדבר. עכשיו, אנחנו מתקדמים בתוכנית האלוקית. באותו מדבר, שזה מקום חריג וכולו, יש תורה. התורה מלווה את האדם בכל מקום. בבית ובדרך. הבריא, החולה, העשיר, העני, שלום, מלחמה. תמיד התורה הולכת איתנו. הוא מדריכה אותנו, הוא מכוונת אותנו. כשאנשים אומרים, למה אתה לא מקיים מצוות? אני עייף, התורה זה לעייפים. אני בצבא, זה לחיילים. אני במצב כלכלי קשה, זה לעניים. אני עשיר, זה לעשירים. אני משחק כדורגל, זה לשחקני כדורגל. זה לא כל המצבים, כולל המצבים המוזרים, החריגים, כמו במדבר. כמובן, יש תורה הדרכה במדבר, ביישוב, בשדה, בעיר ובכפר, ישיבות נקיים בכל מקום, בעיר ובכפר, כן, כל מקום. בלי זה, אדם אבוד. בלי התורה. הוא גמור. הוא מגיע לחורבן, הוא מגיע למבול. הוא לא יכול לבד. הוא לא יכול לבד לדעת מה לעשות. יש דברים שצריך לעשות לבד. מדע, טכנולוגיה, המצאות וזה. אבל התורה, אתה לא יכול לבד. לדעת מה טוב ומה רע. יש הדרכה של התורה שהולכת איתנו בכל מקום. המלך. יש לו שני ספרי תורה. אחד, כמו כל יהודי, כותב, משאיר בבית, וספר תורה קטן, שהולך איתו לכל מקום. יושב בדין, מעיין, והיה אימו וקרא בו כל ימי חייו. יוצא למלחמה, מסתכל בתורה. יושב בדין, בתורה. ישיבת ממשלה, פוליטיקה, בתורה. יש לו תורה בנרתיק. צד שמאל תפילין, הולך כל יום עם תפילין, של רש"י, של רבי נותם, זה פתוח לדיון. ופה נרתיק עם ספר תורה. זה התוטפת שהמליקי הביא לדוד כשנפל שאול את הספר תורה המלכותי שלו שהוא קטן. מה אפשר פה ספר תורה קטן? למה לא? לילדים יש ספר תורה קטן בגודל כזה.
מה הבעיה? כן, אבל זה מודפס. מה זה קשור מודפס? יש גם נשים עם תפילין כאלה קטנים. פעם סופרים ידעו לכתוב קטן. עכשיו, אומרים, אל תיקח קטן מדי, זה קשה. יותר שזה גדול, יותר זה טוב, אבל תיאורטית, אפשר קטן. אפשר ספר תורה בגודל הזה. אבל יותר קטן. מה הבעיה? מושחל פה. הוא לא הולך כל היום ספר תורה של ספרדים, אז יבוא, לא יודע מה, זה כבד. או על הגב. הולך עם ספר תורה על הגב של ספרדים. עגול, זה חזק, מחזיק. כל דבר הוא בודק, קושיה. וזה מספיק. הרי זה בתורה. זה תמציתי. אי אפשר עם זה לנהל מדינה. זה צריך גמרא. עוד נרתיק. כל הש"ס קטן. וגם כל הרמב״ם. כל השולחן ערוך. אבל אז לא היה. שכחתי, לא היה. אז איך ידעו את הגמרא? ידעו בעל פה. ידעו תורה בעל פה, בעל פה תורה שבעל פה. כן. לא חשבתי שתורה שבעל פה יודעים בעל פה. חידוש, מעניין. יש לו קורא תורה שבעל פה בראש. הוא מסתכל בתורה שבכתב. יש לו תורה שבעל פה, הוא יודע להסיק מסקנות. מה שהוא למד, מה שהוא קיבל, מה שהוא מחדש, כן? מה עם? מה עם נביאים כתובים? אין לו פה נביאים כתובים. נכון. כי הם עוד לא נכתבו. אולי יש לו גם יהושע. בן ארתיק קטן. אז המלך, הוא הולך עם הספר התורה הזה. הוא יודע להסיק וללמוד תורה שבעל פה מן התורה שבכתב. מה, כזה הוא חכם, המלך? על מי אתה מדבר? אתה יודע מי זה דוד המלך? חושב שחבר שחכם מהסניף? שהולך עם סנדלים תנכיות וחצאית וזה, כמו בציורים. אתה יודע מי זה שלמה המלך? אתה יודע מי זה עשה ויהושפט? אתה לא יודע מי זה. בוודאי. גם יואב בן צרויה היה ראש סנהדרין. אותו בן אדם הוא רמטכ"ל והוא רם. רמת, רגע, קל, אלכוהול, הכל. מה אתה רוצה? עכשיו אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים איך הרבה בעיות לפתור ישירות מהמקרא. הרב קוק כנראה ידע. אבל זה ציוד החלם. שהרב קוק כתב ספר והראה לשלמה המלך. המלך אמר, טוב מאוד. איפה הספר? אפשר לקבל? זה היה בחלום. כמו אחד אומר, אתה רואה פה בבית אל? פה עמד סולם יעקב. בחלום. אבל מביאים את התיירים ומשלמים. לא בחלום. מה זה פה? אפשר להביא גם תיירים ממצרים. פה היו שבע פרות, פה היו שבע פרות.
בקיצור, בכל זאת, אולי הרב קוק כתב, כן, בערך, זה ספר אורות. לא, לא. ספר אורות זה הכנה. הכנה. אפשר לקבל את הספר אור לנתיבתי. שם זה כתוב. עם החלום שלמה. אז גם במדבר, שזה מצבים מיוחדים, מורכבים, התורה הולכת איתנו שם. עכשיו, הלאה, אנחנו מתקדמים. מי שהולך שם, זה דור המדבר. דור המדבר. זה לא חבר שלך מהסניף. זה הדור הכי גדול שבעולם. שהיה אי פעם. זה דור גרעיני, תמציתי, זה לא כתוב פה. אולי זה לא כתוב בספר. דור גרעיני תמציתי שכלל כל הדורות, כל מה שאנחנו עושים בכל הדורות, כל הניסיונות שלנו עבר הדור הזה, כל הנפילות עבר הדור הזה, כל העליות עבר הדור הזה, כל מה שצריך לקרוא לעם ישראל עבר על הדור הזה. כך כותב הגר"א באבן שלמה ובעוד מקומות. פעם סיפרתי על גאון אחד שפגש גאון אחר במשבר נורא. מה קרה? פרשיות בתורה, חטא העגל, חטא המרגלי, שובר את הלב. אמר לו, אתה לא יודע מה זה דור המדבר. דור עליון, אבל הוא חטא. זה קורה שחוטאים, עושים תשובה. אבל יש חטאים ויש חטאים, כמו שאומרים בדיחה. עם הארץ לא טועה בתוספות. אדם גדול הוא טועה בתוספות. דור המדבר הוא טעה, אבל הוא טעה בדברים גדולים עצומים. מה, חטא העגל זה דבר גדול עצום? כן. עיין מה שכתוב בספר הכוזרי, ועוד הרבה ספרים. מה, אם אתה חושב, רקדו מי גם זה? זה משהו אחר. זה לא מה שאתה חושב. כן. נכון. היה מ"ט שערי טומאה. אבל יצא מ"ט שערי טומאה ונשאר עם ישראל על אף מ"ט שערי טומאה. דור מורכב, גם וגם. גם מי שגדול יכול ליפול בטומאה. זה דור מיוחד. עילאי, שורש כל הדורות וכל הניסיונות. נלמד דור המדבר, נדע איך להתגבר על כל המשברים, כל הניסיונות, כל הצרות, מראשית הדורות עד סוף כל הדורות. עכשיו, הדור הזה, זה לא רק שהדור הוא גדול, כל אחד הוא גדול. שאו את ראש, רש"י ראשון, מונה אותם משום חיבתם. כל יהודי הוא מיוחד. כל יהודי ספיישל. כל יהודי, אין יהודי אחר כמוהו. אין היה ברוך חכם הרזים, 60 ריבוא אנשים שונים, והפאזל הזה
הוא שבונה את עם ישראל, זה פאזל. בעברית תצרף. בדיוק, בדיוק, בדיוק. אסור שיחסר אחד. כל אחד הוא מיוחד. כל אחד יש לו שליחות. מעניין. הרב סולובייצ'יק, הגריד, הוא לא למד רב קוק. אבל זה של השליחות הוא למד, הוא מצטט את הרב קוק. מסידור עולת ראייה, סוף תפילת יום הכיפורים. אלוהי, עד שלא נוצרתי, אין כדאי. ועכשיו שנוצרתי, כי לא נוצרתי. כלומר, עד שלא נוצרתי, לא יצריכים אותי. אלפי שנים, אומר הרב קוק, שלא נוצרתי, כי לא היו צריכים אותי. ובשנייה שהיו צריכים אותי, נוצרתי. הטרגדיה, עכשיו שנוצרתי, כאילו לא נוצרתי, כי אני לא עושה עבודתי. אם כן, אתה רואה שכל הכבוד הוא נוצר למשהו. הרב סולובייצ'יק מבין, קורא לזה שליחות. אולי בספר על התשובה. נדמה לי. כל אחד יש לו ייחוד. ואפשר לדעת מה הייחוד שלי? תשובה. מה, אתה לא יודע מי אתה? מה לא מבין? אתה לא יודע כל היצרים הטובים שיש לך, כל היצרים הרעים שיש לך? כן. אז אתה יודע מה הייחוד שלך. אז זה הייחוד שלי. וזה לא מספיק? לא, אבל הייחוד בעבודת השם. נו, זה עבודת השם! לגדל את היצרים הטובים, להרוס את היצרים הרעים, שהם בתמהיל ייחודי. לא, חשבתי מה התפקיד שלי. אולי אני אהיה עשיר? אולי אני אהיה יפה? What ever will be? שיר באמריקאי. Will I be rich? Will I be handsome? You know? אתה לא מכיר את השיר הזה? אתה... מאז שהוא הגיע לארץ, הפך לישראלי. מה? אפילו נפתח. איך תביא? מביא מיבוא, מגיע לפה, מתקלקל. כסרה, סרה, whatever will be, will be. We all be rich, we'll be handsome. כסרה. Rich זה השיר. Handsome, יפה. תחפש ב... מחשב, תמצא. למה דיברתי על זה? כן, כן, כן. אבל זה הבלים. Rich. Handsome. זה שטויות. זה שטויות של אמריקאים. לכן הבאתי באנגלית. המיוחד שלו זה עבודת השם. אז מתי אפוגש את ייחודי? כל שנייה אתה פוגש! כל שנייה פוגש. בספר כתר שם טוב. סיפורי בעל שם טוב. מעשה בבן אדם שהלך במדבר, הלך לאיבוד, לא שתה שלושה ימים, על סף מוות ועילפון. הוא רואה מעיין מרחוק. רץ, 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 רץ. זה מעיין. זה לא הזיית מדבר פוטומורגנה. שותה, שותה. מרגיש שמסתכלים עליו. צפרדע. אפשר לדעת מה אתה מסתכל עליי? רוצה את התמונה שלי? אומר הצפרדע, ולא מברכים שהכל. מה זה לא מברכים שהכל? פיקוח נפש. פיקוח נפש, אתה לא אומר, זה לא שתיתי שלושה ימים פיקוח נפש. הייתי שלושה ימים ועוד שלוש שניות. זה נודניק, צפרדע, תקעו לי פה, צפרדע. כל החיים שלי ביררתי שהכל. עכשיו איזה פיקוח נפש לא ביררתי. כל החיים שלך זה בשביל הפעם הזאת. זה לא חוכמה לברך שהכל, שאתה נינוח. עכשיו זה המבחן. אני?
לא בירכתי שהכל. אז נענשתי ונהפכתי לצפרדר. והתיקון שלי, שמישהו יתאפק ויברך שהכל. אני כבר פה 800 שנה. כל 100 שנה עובר בן אדם. מי יודע מתי יעבור עוד מישהו? התחיל לבכות את הצפרדר. וגם הוא בכה. אבל כדי לא לשבור לכם את הלב, זה יסתדר. הצפרדע חזר להיות נסיך, התחתן עם אחותו של הבן אדם, והבן שלו לומד בישיבה. רק הוא ביקש שלא אגלה זהותו, כי הוא ענב ומתבייש. אחר כך התחילו לקרוא לו צפרדע, צפרדע, אתה לבוש חקי כמו. כמו צפרדע. בקיצור, לא, זה לא הוא. זה לא הצפרדע. אנשי הצפרדע, נכון? יש שיר כזה. זה לא אמריקאי, זה שלנו. אנשי הצפרדע. כל יהודו של אדם זה כל רגע. המפקד, כן. התגייסת אתמול לצה"ל, ברוך הבא. הנה, תרשום לי את הייעוד שלי שלוש שנים. בוא הנה יהוד, בוא הנה יהוד. תקיף את המחלקה וריצה. זה היהוד, כרגע זה היהוד. היהוד זה לא דבר חד פעמי. היהוד זה כיפה סרוגה. אדום, כחול, ירוק, זה. זה היהוד. לפעמים, חוט בורח, זה. עוצרים, מתקנים. חרדים יש להם כיפה תפורה, כי הייעוד שלהם תפור. אצלנו זו כיפה סרוגה, גדלה, גדלה, גדלה. זה ייעודו של אדם. זה לא איזה משהו מוגדר. ייעוד שלי זה להיות אופי הלחמים של מלכת אנגליה. אני יודע מה זה משתיות. כל שנייה יש ייעוד. מיוחד לכל אחד, ומכל היהודים יחד, נבנה עם ישראל. הלאה. למשפחותם. צריך לספור למשפחות. כל משפחה, כך וכך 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 וכך. נכון. אנחנו בעד משפחה. מה החידוש? מה החידוש? עכשיו רוצים להרוס את המשפחה. יש משפחה איש ואיש, אישה ואישה, איש עם כמה נשים, אישה עם כמה גברים, איש עם אוטו, וכן הלאה וכן הלאה. זה מחבל אחד, יפני, לא זוכר, התפוצץ בשדה התעופה, איש עם אוטו. מה זה פה? לא, משפחה. המצרים, כמעשה ארץ מצרים, ספרי, איש מתחתן איש, אישה עם אישה, אישה עם כמה גברים, זה בספרי. מובא בשולחן ערוך, אבן העזר, כף בית, שם הנשים מסוללות, אישה מתחתן עם אישה, הגרא מביא את הספר. זה מעשה ארץ מצרים. זה שחיתות. לא, משפחה, קדושה, וכו' וכו'. הלאה, כל יוצא צבא בישראל. כל אזרח חייל. אין דבר כזה. בעולם היו שכירי חרב. צבא מקצועי, צבא חכם וקטן. אצלנו זה לא ככה. זה צבא עם. כל אחד חייל. תגידו בשמי, לחרדים. כל אחד חייל. חייל גדול, חייל קטן. טבח, קצין. 20 שנה, חודשיים. כל אחד חייל.
אי אפשר לקיים עם בלי צבא. לעתיד לבוא, וכריתתו חרבותם לעתים, וחניתותם למזמרות, ומחסניותם לפותחני בקבוקים, אבל בינתיים עוד לא. בינתיים אין ברירה בעולם, צריך להילחם. בעל מלחמות, מצביח ישועות, השם איש מלחמה. חייבים להילחם. ולכן, מבין 20 שנה ומעלה כל יוצא צבא בישראל. אם אתה לא יוצא צבא, לא סופרים אותך. בלי זה אינם. אל תהיה נאיבי. השם ילחם לכם ואתם תחישו. כן, כן, כן. פה השם אמר. אחר כך הוא לא אמר. צריך להילחם. זה אומנם מעצבן, אבל ככה זה העולם. וכולם חיילים. גם יהושע בן נון היה חייל. גם משה רבינו היה חייל. גם הרב ציודה היה חייל. נולד בתרנ"א, מלחמת השחרור היה בין 57, היה במשמר האזרחי. גם במשמר האזרחי, משמר העם קראו לזה. גם משמר העם זה חיילים. חפרו, איך אומרים לזה, תעלות, ביצורים, בדקו אנשים שעוברים. מה, וזה להיות ש"ג, אתה צריך להיות בן 17? גם אדם בן 60 יכול להיות ש"ג. יש אנשים, משמר האזרחי, הוא ניסב ברחוב, מישהו נכנס לקולנוע, מחבל תפסו אותו, הוא רצה לפוצץ את הקולנוע. למה אני לא נכנס? היה איש מהמשמר האזרחי, זקן בן 70. הוא פחד ממנו. הזקן בן 70 לא עשות כלום, הציל את האנשים. לכן כולם הולכים לצבא. מלחמת השחרור, חרדים הלכו לצבא. יש חרדים שלא הלכו. יש גם חילונים שלא הלכו. אבל יש חרדים הלכו. הרופא של ההגנה היה מקבל אנשים. כותב בזיכרונות. קיבלנו חיילים מגיל 16 עד 40. חרדים רימו. באו לפני 16 ובאו אחרי גיל 40. העלמתי עין. אומר אנשים מהיישוב החדש, שרירים, חזקים, עובדי אדמה, חרדים. אור על עצמות, אבל הם באו לצבא, החרדים. אחר כך אמרו, לא, לא הולכים לצבא. למה? תוירי. מה זה תוירי? בשואה נהרגו מאות אלפים תלמידי חכמים. לכן צריך תורה, תורה, תורה. ודאי שצריך תורה, תורה, תורה. אבל צריך ללכת לצבא. מי שהולך לצבא שנה, בגלל זה הוא פחות תלמיד חכם? לא נכון. החרדים יודעים שתלמיד חכם אצלם בגיל 40, אצלנו בגיל 40 הם אותו דבר, אף על פי שהוא בזבז זמן לצבא באמצע. זה מביך אותם. אז הם עושים כאילו אין תלמיד חכם. פעם היה הרב בורשטיין, מפורסם, כן, מכון פועל. הזמינו אותו לאיזה בית יעקב ובני אורן. לתת הרצאה לדברים האלה, בבקשה. אבל אתה הולך עם כיפה שחורה. לא, אני הולך עם כיפה סרוגה. למה אתם רוצים כיפה שחורה? כי אנחנו מסבירים כל הזמן שאצלכם אין תלמידי חכמים. יראו אותך עם כיפה סרוגה, יראו שיש תלמידי חכמים, יהרוס את כל החינוך. אמר לו, אני הולך עם כיפה סרוגה. מי זה הרב שלכם?
הרב שח, שאלו את הרב שח, מה הרב שח? שיבוא עם כיפה סרוגה. הוא אמר כיפה סרוגה, הוא לא מבין בחינוך. אז הוא לא הלך. מה זה פה? זה לא נכון. אז חרדים הלכו לצבא, אמרו, צריך, אסור ללכת, זה ירוס את התורה. נא, באמת. לא אמרתי, ילך 20 שנה לצבא. הולך שנה, זה ירוס את התורה. טעות. טעות גדולה. ולבעיה שיש גם כאלה שמקבלים, שלא לומדים. מה, כל חרדי אוהב ללמוד בישיבה? לא, הוא לא אוהב ללמוד. הוא הבחור, צדיק, ירי שמיים, הוא לא יכול לשבת וללמוד. אז הוא מתמרח. אצלנו מי שמתמרח, מנסה, הולך לעשות דברים אחרים טובים. שם הוא לא יכול. פעם אמר, ראש אקה, אלעזר שטרן, אחד דתי, לראש ועד הישיבות, הרב טננבוים, אמר, תראה, נמאס לי. נמאס לי מכל אלה שמשתמטים. מי שלא רוצה לבוא לצבא, שלא יבוא. וגמרנו. אמר לו, הרב טננבוים, אלעזר, אתה מטורף? הישיבות יתרוקנו. הבנתם? הוא הולך ללמוד בישיבה כדי לא ללכת לצבא. אם יש לו אופציה לא ללכת לצבא, הוא לא ילך לישיבה. אתה תהרוס את כל הישיבות, אלעזר. בקיצור, זה טעות חמורה של החרדים. אבל אי אפשר בכוח. חייל לא יכול להיות חייל בכוח. הוא צריך לבוא כי הוא רוצה להיות בצבא. הוא מאוהב בצבא. אם הוא לא רוצה, הוא יבלבל במוח. כי באתונה היה צבא עם. אמרו, אתה, באתונה, דמוקרטיה ישירה. יודעים מה זה, כמו בקיבוץ. אתה רוצה לקבוע את הגורל של העיר? ואתה לא תלך לצבא, ואנחנו נהרג בשבילך, ואתה תקבע את הגורל של העיר. אתה לא הולך לצבא, אתה לא קובע את הגורל של העיר. היגיון? גם בשוויץ עשו צבא עם. אז זה מדינה שלך. אתה רוצה להיות שותף, אז אתה צריך למסור את הנפש. אחרי מה אתה מתערב? לפעמים יש יהודים מחוץ לארץ, אומרים לי, בארץ צריך לעשות ככה וככה וככה, תירגע. תעלה לארץ, תתערב. משם אל תתערב. תעלה לארץ, לא אכפת. דתי, חילוני, שמאלני, ימני, מותר לו להתערב, הוא שותף. אתה לא שותף, מה אתה מתערב? אחרים יהרגו בשבילך, ואתה אחר כך תארגן את הדברים? מה זה פה? לכן צריך צבא עם. צבא מקצועי, חתן, קטן וחכם, וכל הזמן זה עולה. לא נכון. צבא עם. אנחנו הצבא עם הראשון שהיה לו צבא עם. גם היום יש מדינות בלי צבא עם. ארה״ב זה לא צבא עם, אנגליה זה לא צבא עם. צבא עם. איפה כתוב? איפה כתוב שאנחנו צבא עם? מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא בישראל. פסוק מפורש. דווקא במדבר. אתה חושב שבמדבר לחמו? יגיד בזה, גידי בזה, המלך זה. ביציאה, 40 שנה לא לחמו. זה הכנה. זה הכנה לארץ ישראל, הצבא. במדבר לא לחמו. במדבר היה עמוד הענן, עמוד האש. כשהאויב יתקרב למחנה,
נשרף לו אף. עמוד ענן היה כמו קופסה, סוגר את הכל. עמוד אש, עמוד ענן. היינו מוגנים. היו יורים אבני בליסטראות, בליסטראות וקריצים. אז זה הכנה לארץ ישראל. בארץ ישראל נצטרך ללחם. יכול להיות שהתאמנו. זה סתם שאלה. לא היו אז בארץ ישראל וכו' וכו'. טירונות. לא היו אימונים, אימון מתקדם. אז איך ידעו ללחם? הרמב״ם אומר, יוצאים למלחמה, קובעים קצינים וזה וזה וזה. דוד המלך, מרד אבשלום, פרק י"ח, ויפקוד את הצבא, שרי מאה, שרי אלפים. מה, לא התאמנו? איך ידעו להילחם? התאמנו לבד. כלומר, הילדים בבית ספר, בפסקת 10, במקום לשחק גולות ופוגים וגוגויים, יש עוד דברים, נכון? כזה שקופצים כרטיסים ושאר אבנים, לקחו מקל ולחמו, לקחו חרב. חיסים. אחרי הצהריים, במקום ללכת לסניף ולמשוך את הצמה של הבנות, התאמנו בזמן הפנוי. ודאי אי אפשר, אתה לא יכול, אם אתה לא יודע, לראות חיצים, אתה לא יודע. צריך לדעת. ידעו לראות בחיצים, ללמד. בני יהודה קשת, אבל הוא היה בית ספר לקשת. אני צריך בית ספר לקשת, קונה חץ, קונה קשת, הוא מתאמן. עד שאני כולי בדיוק. גם מקלע, דוד המלך. ידע לראות אבנים, רוגטקה. הוא הולך, מחזיק מקל ביד אחת, כדי לטות את גוליית. תוך כדי ריצה, הוא מוציא את המקלע, מוציא אבן, תוך כדי ריצה מסובב, בוינג! במצח, במקום היחיד הגלוי. איפה הוא למד את זה? בבית ספר למקלע? לא. היה רועה צאן, גם שם הרג את הדוב והאריה. בזמן הפנוי, אנשים למדו לבד. להשתמש בחרב, בחיצים, ידעו טוב. מי ידעו טוב לראות חיצים? הסקוטים. בבנימין כן, הסקוטים. הסקוטים ידעו לראות בחיצים, כולל חיצים עם אש. והיו מחסלים את האנגלים מרחוק וזה. אפילו הרומאים פחדו מהסקוטים. כבשו דרום אנגליה ובנו חומה מטר וחצי חומה לכל אורך אנגליה כי פחדו מהסקוטים. צבא אדיר היה שם, 30,000 ליגיונרים. וכמה ליגיונרים שלחו נגד בר כוכבא? 200,000. בר כוכבא היה יותר חזק מכל האנגלים. יס. במוזיאונים באנגליה של הצבא, של הרומאי, יש דברים שהליגיון לקח מארץ ישראל. לא זוכר כבר מה. כובע שכתוב ישראל בטח בשם, קסדה. היו להם מלחמות קשות באנגליה, אבל המלחמה הכי קשה שהיו לרומאים זה בר כוכבא. ואף על פי שבר כוכבא נפל בקרב. אבל אומר הרב קוק באיגרת לבני עקיבא, מאמר יריה, בר כוכבא צדק שהוא לחם.
ורבי עקיבא צדק. ואף על פי שהוא נפל, בפעם הבאה הוא לא ייפול. והפעם הבאה אומר הרב קוק, זה עכשיו. הקיצור, על מה דיברנו? צבא, מבין 20 שנה. אבל נדלג כדי לסיים את השיעור. שבט לוי, שבט לוי, פנים המחנה, הלוויים, הכהנים, תמורת הבכורות. למה הבכורות לא? כי חטאו בחטא העגל. הבכורות חטאו בחטא העגל? כמה חטאו בחטא העגל? 3,000, זה בכורות, 22,000. כשהשם אמר, מי לשם אליי? לא באו ראובן, שמעון, רק שבט לוי. מי לשם אליי? ולחמו. כלומר, שבט לוי, הם לא היו ידידותיים, מכילים. יש עוד מילים ששכחתי. עדינים, מבינים. מה? מה? פתוחים. מה? רגישים. מה? מטיללים. אלא הרגו אנשים. ודאי על פי רוב צריך להיות כל הרשימה שאמרנו. אבל לפעמים לא. מי לשם אליי? הרגו איש את אחיו. איש את אחיו, והם הרגו. איך אחיו לא לוי? כן, אבא שתי, אמא שתי אבות, אלמנה וכו', רש"י מסביר. לפעמים צריך את זה. צריך למחות, צריך להילחם. אי אפשר כל הזמן ללטף. לפעמים צריך תקיפות. מאיפה הלווים למדו את זה? מהחוברת. איזה חוברת? מה? עוצמה? אומץ לעצמאות. למדו מהחוברת. יש אומרים שלא, שהרב טאו למד מהלווים. זה סתם איזה אגדה אורבנית. הלוויים למדו ממנו. אבל הוא עוד לא כתב. ואתה חושב שהלוויים לא היה להם רוח הקודש? והם לא ידעו מראש מה יכתוב הרב טאו? נו באמת. דור דעה. ידעו מה הוא יכתוב. לפעמים צריך תקיפות. אגב, עם ישראל מבין 20 שנה ומעלה כל יוצא צבא בישראל. והלווים מאיזה גיל סופרים אותם? 30 יום. יצא מנפל. למה 30 יום? כי חייל זה בגיל 20. אבל היום זה גיל 18. בסדר, מתאמנים שנתיים. 20. אבל הלוי הוא מחנך, הוא תורה, הוא קדושה. מאיזה גיל לומדים תורה וקדושה? מגיל אפס. מגיל 30 יום. לומדים. אי אפשר להתחיל ללמוד בגיל 20. אבל אני בגיל 20 ועכשיו התחלתי ללמוד. תהיה בריא, אבל יותר טוב מגיל 30 יום. בוודאי. כמה שאפשר, צריך להקדים. הוא לוי כבר בגיל 30 יום. אפילו בגיל יום, 30 יום זה בגלל ספק נפל. והוא רואה מה לווים עושים. וגם צעירי הלוויים
שובצו בשירה. יחד עם הלוויים, לא לבד. כמו שכהן קטן שיק לא עולה לדוכן. אבל אם יש מבוגרים, גלופס, הוא מצטרף. אז הלוויים הצעירים לא שרו, מסכת ערכים י' ג', אבל אם היו לוויים גדולים, הלוויים הקטנים הצטרפו. צעירי הלוויים, וקראו להם צוערי הלוויים, כי היו מצערים את הלוויים. למה? כי הלוויים הם שרים, לכו נכננה לשם, והם שרים, לכו נכננה לשם. הלוויים מנסים לשיר, ולא מצליחים. אז זה ביזיון, הלוויים. לא מצליחים לעלות. והצעירים כן, שמעו את הצעירים. אז זה צייר, לא צייר במובן של קינה ושנאה, במובן של המאמץ. כי אין להם קול גבוה, ואין להם קול נמוך. ומקהלה צריך גם קול גבוה, גם קול נמוך. ככה זה מקהלה. למנצח בנגינות, כמו שיש מנצח של, איך קוראים לזה, מקהלה. אבל בלי שמישהו אמר לי, הוא אבל, הוא חשב שזה פסוק לומר קדיש. לא. צריך מנצח. התקדם איתם, ועל מה דיברה אחרי, יסמח. יסמח פה כנבי. ואחרי ירון, נכון. יש שם הרבה מי שמע. ספרדים. עכשיו, אדום, רואים, רואים, רואים. אחרת מסתבכים. זה מוסיף מילה, זה מוריד מילה, וזה מנצח. וזה, קדימה, אופ, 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 כזה, וזה. אחרי די אפשר. הוא לא יודע שזה כל כך מסובך. אשכנזים אין בעיה. הוא מתחיל קדיש, לא אכפת לו. שקדש, שקדש, ברע, בזמן דברי, סיבר, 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 כאילו הוא לבד על פני כדור הארץ, ורץ, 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 גמר. זה עוד לא גמר. יש למה רבה מי שמר עושה, ואחרי זה ברק וסגר וזה. בוא נראה כזה. קטסטרופה, הדבר. אצל היקים לא. קדיש ראשון, דוקטור ברגר, נסקד על נסקד. קדיש שני, פרופסור המבורגר. קדיש שלישי, פרופסור וולקן קרצר. זה מסודר, כל אחד קדיש. הספרדים כולם מילה במילה. התקדש והתקדש, שמר רבל וזה. אבל האשכנזים מפולניה, מרוץ. סקדש, סקדש, ברבל, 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 ברבל. אז לפחות, הוא אומר, יש מנצח. אז גם צוערי הלוויים, קול גבוה, קול נמוך, אז לומדים מגיל אפס להיות צדיק וקדוש וטהור. כל זה היה במדבר. יש לכם חשק, אה? להיות במדבר. הייתם. כולנו היינו. שכחנו איך זה היה. והשם הולך איתנו במדבר. טוב, עד כאן. איך זה שיש בעם ישראל 22,000 בכורות? זה שיש 28 אנשים בכל משפחה. כן, כן. כי מתו. כל הבכורות מתו? כן, כי למה יש כל כך מעט בכורות? לא, קודם כל יש בנות. לא, רק בנים הם בכור. בת היא לא. אם בת נולדת קודם, לא. יש.